המסע לרדיאן פרק 2 ולא תאמינו מה עברנו. משחק אחד לפני העלייה. איזה גיים! מחכה לחלק 2? הלו, ליאו, שומע אחי? מלא אנשים מחכים כבר לחלק 2, יש לי רעיון, בוא נביא את קוקי. רגע, אני חייב לכם הסבר. קוקי הוא מאמן ולורן מקצועי כבר כמה שנים. וכל מה שהוא ילמד אותנו זה לא רק יעזור לנו, הם גם יוכלו ללמוד מזה, אתה מבין? יאללה אחי, אתה מחובר? כן, יאללה בוא. אז מי שרשום לערוץ כבר צפו בפרק הראשון ויודע שעלינו מדיימונד לאימורטל, ועכשיו אתם תראו את הסיבוב הראשון שלנו שם. צייתי, 3, 4, 4 גדול ראו! למרות שניצחנו את הפיסטול, המשחק לא הלך לטובתנו וירדנו חזרה לאסנדנט 3. קרוב ימין. אחד ימין אחד שמאל. אני חייתי על אותה נשק, אין תהי. המשחקים נראו עבודים אבל עדיין נלחמנו בשיניים. וואי, המשחקים האלה לא קלים בכלל, אנחנו חייבים לעשות משהו עם זה באמת. אז הבאנו את קוקי שיעזור לנו להשתפר. מה נשמע? צריכים עזרה? והוא עבר איתנו על דברים חשובים כמו ליינאפים? כן. Revealing area. אז יש לך את הליינאפ הזה. אתה יכול לעמוד כאן, להסתכל על השמש, צ'ארג' אחד, נוחת ב-outside aiming. ווולבנגים חשובים? כל הפוזישנים האלה שיכולים להיות פה ספאם, אולי לקנות אודין ספציפית לראונדים האלה. כאילו, כל הליין הזה יש לך ספאם, כל הליין הזה יש לך ספאם, וכל הדברים המוזרים האלה שאפשר לעשות. גם פוזישנינג? יופי, אני מאוד אוהב את זה. סאפסייט, מת. יופי, מאוד אוהב את זה. יש לך סאפסייט? לא, אני מתאים, אתה לבד, אחד הדברים שאני מאוד ממליץ לאיך לשחק את הסייט ספציפית ב-A, אז אני מאוד אוהב את הפוזישן הזה. מה שהייתי רוצה לראות פה, תום, ספציפית של אחרי הדבר הזה, זה קורה. תדר. ואז פה אני עותך לכאן, ואז מפה אני מקבל החלטה, האם להפיק או לא. כי פה, אם תשים לב, אם אתה נמצא פה, עד שתגיע לפיק פה, כבר זה יהיה מאוחר מדי. והוא אפילו לימד אותנו כמה חשוב להרים סקינים. יופי, סקייל, בתוך הסייט. סקין מאוד חשוב עכשיו, זה מאוד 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 חשוב הסקין הזה עכשיו. אז אחרי שקוקי הביא לנו כלים, סוף העונה התקרב וזה הרגיש שזה הסיכוי האחרון שלנו להגיע לרדיאנט לפני סוף העונה. נייס, אבן, אתה חם לשמור לו שיל. מי אתה אחי? גם עם פנטום. צורת אחד גם. Oh my god. Let's go! Let's go! Nice. יש לו דש, יש לו דש. יש! יש לך, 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 יש איזה אידיוט. כי הוא לא יודע שברגע שנגיע ל-1000 לייקים אני עושה לייב מיוחד של 12 שעות שכולו משחקי צופים. למה אני ליטרלי מצייר אחי? למה פיקאסו בסרבר אחי? עם הזמן לקחנו את המשחק יותר בקלילות ונשארנו בווייב חיובי, מה שעזר לנו לשחק הרבה יותר טוב. מי אתה אחי? מי אתה? שחקניניו אחי, שחקניניו. ידעמס. למה בזמן שאתה יוטיל אחי? מי בד. תימל. טוב מספיק, לא נשאר לנו כמעט זמן והבנו שאנחנו חייבים לעשות הכל כדי לנצח, כי אם לא, הכל יכול להיגמר. אתה יכול לקחת עוד פייס? כן. אני יותר טוב מכולו! סיטי סיטי עליי! התחני, יצקו! טוב נייס! מה אני קופץ שם? נייס!
אתה רוצה פלאש? מציע לך מהסמוק? יצא? אכל אחד? פה ופה, סימנתי לך שתיים. לייט, אחרון לאמפס, ראול? גדול. ראית אותו לאמפס, ראית אותו לאמפס, סטי לאמפס, לאמפס. טיפי. טוב, סיפי עובל בו. סיפי, נייס. אומייגאד. בוא ניכנס אולי, בשיפט. עכשיו. יאללה. תראו קרוב שמאל. אלבוב? אלבוב לסיטי? כן. עד מגיע לסייט. יש לנו טיימינג. ואם אנחנו קונסיסטנטלי רוצים לעלות, ואנחנו רוצים להשתפר יותר ויותר ויותר, אנחנו צריכים פחות להסתמך על הטימיטים, ויותר להסתמך על עצמנו. אל תירה בו, אל תירה בו, אל תירה בו, אל תירה בו. דינק. נייס. אנחנו כאלה טובים, אחי. בוא נפיק סיטי שוב. אוקיי, יש לך ונדה סבב. הרסתי לו את השילד, אני בא אליך. אני פגוע? 50 סיטי. אני אציף פלאש מהלאמפ, מהפינה, 3-4 מוציא. אני איתך. אני מוציא אול של הסייט. וורנטי בליינד. אלבו. בום פור יו. אחי, יאכל וואל בן. או, נייס. נייס. וואו, גדול שלנו. אתה מוריד אותו, אתה מוריד אותו, אתה מוריד אותו. אני מבין. איפה השלישי? נייס. שבב בום, אבן. תן לנו ביילייט 4K. נכנס לטיקטוק. 360? הוא סמוק טוב, יצא? מטה! עשינו את זה, עכשיו אנחנו יותר טובים, ואני חושב שמצאנו את השיטה לנצח. נייס, מאחוריך, מאחוריך. אומייגאד. אני לא מאמין שזה לא היה על הג'ט, אחי. וואו. הקרוסה שלי עבד תוך המעיים של הפרצוף. גוד ג'אב. אשכרה. יש לך אותו? ציתי אבן. One more אבן, one ציתי. היי, סלו! מה אני עושה? אחי, מה אני עושה? עזבו מה אני עושה, תראו מה הם עושים. בגדול? רביתו, אומייגאד, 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 אומייגאד. להאמין, אחי. משחק אחד לפני העלייה, משחק אחד לפני העלייה. פושינג סייד, פושינג סייד. סליפ, בראדר. ג'ן, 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 ג'ן. הלכת פה. פה? פאם פאדה באם! שמונים. W הלאה, אימורטל 2. יאללה, קונטיניו, שור מי דרן. תודה רבה, איזי. וואו, אנחנו קורקינג, אחי, דווקא בסוף עונה אנחנו קורקינג. וואו, צ'אט, בלי שליפות, רק אני אומר לשלוף. שאף אחד לא ישלוף במקומי.